אבל אם אתה יודע לשמור את זה בגבול הנכון, שזה הבעיה של האנשים בחיים, שאנשים לא יודעים לקחת את הדבר בפרופורציה הנכונה. אנשים או לוקחים דבר קטן, עושים ממנו עצום, ובאמת הוא קטן, ואז הם מגדילים את הבעיה, והם יוצרים את הבעיה, או שבן אדם לוקח בעיה ענקית ועושה אותה קטנה ומסתבך בה יותר מדי. אדם צריך לדעת את הגודל, את המינון של הדבר הנכון, איך להסתכל על הדבר בצורה נכונה. אדם צריך להסתכל בכל דבר בעיניים פקוחות, איך להסתכל על הדברים. הרבה מהדברים הם קטנים, הם זמניים, הם לא דברים קשים, הם דברים שעוברים. החיים של האדם זה חיים של עליות וירידות. הרבה פעמים אתה נמצא בירידה, תכף יהיה עלייה, ואז אתה מתחיל להתרגל לירידה, ואתה שוקע ושוקע ויורד למטה. אתה צריך לדעת מתי זה ירידה לצורך עלייה, מתי זה זמן שאתה צריך איך להתנהג, ואדם צריך לשים כל דבר במקום בצורה הנכונה ביותר.